היי חברים, היי כלבלבים וכלבלבות. מהוועלה אני קוראת לכם כלבלבים וכלבלבות. אם זה לא במקרה לא מתאים לכם, אז תגיבו לי בתגובות אם אתם רוצים שם אחר, אבל אולי אני אראה, אולי אני לא. אבל בואו נתחיל בסרטון. אז שלום לכם כלבלבים וכלבלבות שלי. היום אנחנו נפתח את קלם. הנה אני אראה לכם אותו מקרוב. ככה זה נראה בערך, הנה ככה. צריך, הנה. אוקיי, אז בואו נמשיך. ככה. סליחה, פשוט צריך שנייה לכוון את המצלמה. אוקיי. אז הנה, בואו נפתח. פתחתי את זה גם קצת מקודם, רק כאילו ככה פתחתי מקודם כדי לראות איך זה נראה כאילו, והנה, הנה. טאדה, הנה. כן, אני אתן לכם קישור למטה. של האיביי, איפה אפשר לקנות את זה, וגם אני אתן לכם קישור, גם אפשר לקנות את זה בגרנד קניון, בטויז אר אס, מוכרים את זה ב-24 שקל. אני היום קניתי את זה, ובעצמי היה בצבע ירוק, שזה גם מה שקניתי, ורוד, שחור וגם אפור. אז תגיבו לי בתגובות איזה צבע הייתם הכי מעדיפים, ואיזה צבע אם יכולתם אז רציתם לקבל. אוקיי, בואו נשפיך. אז זה נראה בערך ככה, זה קנו לי לכבוד יום העצמאות. כן. הנה, ככה זה נראה בערך, אם רציתי את זה. אז בא כאילו את זה, חלק העליון וחלק תחתון. חלק תחתון, לא עולה. זה בערך הדבר הזה. אני אסביר לכם. רגע, בואו נבדוק אם יש עוד משהו בקופסה. איזה יופי, יש גם טאדה. בואו גם נסתכל כמובן קצת על הקופסה. הנה, הקופסה. הנה, כאן רשום איזה משהו. הנה, אני אשאר לכם כדי שתוכלו לראות. אני אמתין כמה דקות כדי שאתם זה. אוקיי. אז זה בקיצור פה. אוקיי, זה 5 נקודות. בואו נמצא את זה פה. זה קליק. אוקיי, קליק. אני מצאתי. זה כאילו שני אלה הם לא עובדים, חבל. אוקיי, זה הקליק. נעבור לבא בתור. זה שנייה, יצא לי קצת מטושטש. חכו רגע, צריך מספיק טוב. הנה. זה ספין. בוא נראה. הנה, זה ספין. זה עושים את זה ככה. מגניב, זה כזה מין סוג של מערבולת. קול. הלאה יש לנו את פליפ. זה פליפ. זה כמו להדליק ולכבות כאילו מנורה.
בסוף הסרטון אני אראה לכם מאיפה כל הדברים, אני אראה לכם את הקובייה ואיפה אולי יש את הדברים האלה בבית שלי. זה בטוח יש בכל בית אפשרי. אפילו בכל מקום כמעט יש את הדבר הזה. חכו שנייה, אני כבר חוזרת. אוקיי, הנה. אז כן, יש את זה בכל בית. בואו נעבור לבא בתור. הנה הקופסה העמודה שלנו. זה, הנה. גליד. הנה, בטח מתכוונים לזה, זה כמו, זה לכזה ג'ויסטינג, יש את הדבר הזה, הנה. אז כאילו זה, אז אני עושה ככה. אז כאילו מגניב, אני עושה ככה. זה כאילו, זה גם מסתובב ככה כשלוחצים. טוב, זה כמו אצל שלט ג'ויסטינג כזה, בוא נגיד, או אקסבוקס. כאילו יש את זה על כל מיני שלטים כאלה, אבל אין את זה בכל מקום בבית. אקסבוקס אין אצל כולם, לצערנו. טוב, בוא נמשיך לבא בתור. רול. בוא נלך לרול שלנו. הנה, זה רול. הרול בא ככה, בוא נגיד, אבל רגע. אני אעשה לכם שזה יהיה כאילו יותר טוב בעצמו. שנייה. בואו נגיד, אם אתם רואים את אותה שתגידו לי בתקופות למטה, אני מנסה כמה שיותר לעשות את זה יותר מדויק. ככה אתם גם רואים אותו. אוקיי. כאלה הגברת קול או משהו כזה, או הורדת קול. וזה כדור כזה כמו סתם בוא נעמיד גולה. היא מסתובבת, זהו, לא עושה משהו כל כך נוח. בוא נעבור אותו. ברף. נראה מה זה הברף? אני לא מוצאת את זה על הקובייה. יש רק... הנה. אם תסתכלו טוב, תוכלו לראות שזה כאילו יש מקום כזה לעובדה, לעשות ככה. וואו, באמת מגניב. אז אני בשבילכם מאוד כלבלבים וכלבלבות, אני מאוד ממליצה על זה. אני בעצמי מאוד ממליצה על זה. אני חושבת שזה משהו מאוד מגניב. אני בעצמי חושבת שזה משהו מאוד מגניב. אני ממליצה בחום, ואני מאוד ממליצה שתקנו כזה. לא חייב את הצבע שלי, רק אם אתם בנים. אבל אתם גם יכולים צבעים אחרים, לא חייב. אני בעצם קניתי מהחברה הזאת, אבל יש מאוד חברות כמובן עם צבעים אחרים, או שזאת החברה היחידה, אין לי שמץ. אז בואו אני אראה לכם, ונלך בכל רחבי הבית ואני אראה לכם מה בדיוק. כן, זה הבית שלי. זה מתק של בדיוק פה, ואני לא רוצה לקטור כי יש גם אור בחוץ. אותו דבר, בקיצור, הנה זה ככה מהצד, זה גם ככה מהצד. הנה אותו דבר, בואו נמשיך. יש לנו עוד אחד כזה פה. בואו הנה נחפש את הבא בתור. מחפשים בכל הבית. בואו נלך סיור. יש לנו משהו כזה, בוא נגיד, זה בדיוק דומה לזה, רגע, הנה, זה דומה לזה, אבל זה לא מסתובב. ויש לנו אחד שדווקא כן לצערי, אבל בואו נמשיך, אני אראה לכם עוד סוגי כפתורים. זה הסלון, זה מסתובב.
אפשר להוציא אותו, הנה. Да ну налей стакан воды холодной. אז זאת הייתה אמא שלי, אם אתם מבינים רוסית אז יופי טופי, ולי גם קוראים דנה, וזה גמלאות שלי קוראים, העולם של דנה, לא חוכמה. זה מטבח אפל שלי. זה המקרר, אתה יודע, מקרר מבוגן. פה אין לנו משהו, הנה, זה התמי 4, רגע אני אדליק אותו, שתראו את אותו. זה התמי 4, הנה, ופה יש לנו את זה, כפתורים, יש לנו כפתורים, טוב, הנה אלה הכפתורים כמובן, וגם פה יש כפתורים, הנה. זה למים קרים, זה למים משקרים וזה למים חמים. בואו נמשיך הלאה, רק אני פשוט לא רוצה שתראו את האימא. נמשיך הלאה. הנה חזרנו לחדר שלי, הוא מפולגן בטירוף, תתעלמו פשוט, וזהו בערך, זה הדברים השונים, זה הצעצועים שלי ושל אמא. ובקיצור, אז היה כיף, כלבלבות וכלבלבים, ניפגש בסרטון הבא. ביי!